מה שהיה לו לומר ולמדתי ממנו. יש הרבה מידע בספר הזה שהפתיע אותי מאוד, כמו שמרבית המלחמות היו קרב אחד, והקרב האחד הזה הוכרע תוך זמן קצר, כמה שעות או פחות. למרות שקראתי בפירוט למשל על קרב בורודינו שמתאר טולסטוי במלחמה ושלום בפירוט רב, לא שמתי לב למשמעות שבדרך כלל במלחמה יש לרגע מכריע שמשנה את המצב, ואז צבא אחד למעשה מכיר בכך שהוא נכשל. ואנחנו גם גילינו, זה מעניין מאוד, או לפחות עשה לימד אותי, שהעובדה שצבא אחד רואה את עצמו כמובס היא העובדה העיקרית בכל קרב או בכל מלחמה אפילו. זה מעניין מאוד. כבר נילס בור, כשהוא ראה את אפשרות מלחמה גרעינית, דיבר על זה שעכשיו הסכנה ששני צבאות יחסלו אחד את השני מונעת מלחמה. אבל מה שלמדתי מחיים אסס, זה לא כל כך מספר האנשים, אלא העובדה שההכרעה במלחמה טוטלית שונה מאשר מלחמה בין שני צבאות, בעיקר אם הם שני צבאות שכירים. המלחמה הטוטלית היא ההמצאה הגדולה של המאה ה-20, והיא כבר הייתה במלחמה הראשונה, לא רק בשנייה. בזאת אני אסתפק כרגע. יופי. תודה רבה, יוסף. אנחנו נפנה לדובר השני, הדוקטור חיים אסא, מתמטיקאי ופילוסוף בהכשרתו, שימש כיועץ לביטחון לאומי של ראש הממשלה המנוח יצחק רבין, ובעשורים האחרונים הוא מעמודי התווך של חקר הביצועים בחיל האוויר ובצה"ל. בבקשה, חיים. טוב, מאחר שיש לנו 5 דקות, אז אני רק אתאר טיפה את הספר בצורה תמציתית כמובן. קודם כל, זה לא ספר פציפיסטי, וזה לא ספר שבא להגיד, בא לומר שהסתיימו המלחמות ולא צריך יותר צבא וכו', אלא זה ספר שבאמת מנסה להראות את ההתפתחות של התודעה האזרחית בהקשר הצבאי דווקא, או בהקשר האסטרטגי לאורך השנים. טיפלנו, חילקנו את ה-2,800-3,000 שנה האחרונות ל-4, וחלוקה שלנו. יש כאלה בטח שערערו על החלוקה הזאת, אבל אנחנו חילקנו את זה, לקחנו את מקרב גאוגמלה, בעצם עוד הרבה לפני זה, של מוקדון, אלכסנדר מוקדון, אמרו לי להגיד אלכסנדר ממקדוניה, המוקדוני, שניצח, הביס את דריווש 300 ומשהו לפני הספירה, קרב גאוגמלה. עד הקרב של נפוליאון, שבו הוא הפסיד ב-1815, ווטרלו, המפורסם, שני קרבות מאוד מעניינים, שניהם הכריעו הרבה דברים בהיסטוריה, השני בטוח הכריע את צורתה של אירופה, הקרב של יום אחד, שהסתיים מהר מאוד, טעויות תקשורת קשות וכולי. אני לא נכנס לזה כי אנחנו הצגנו את זה, אבל הרעיון היה לא להתחיל לתאר כל קרב ומה היה, איזה גבעה היה צריך לכבוש, אלא להראות את ההתפתחות, בעיקר התפתחות נקרא לזה התפיסתית, התודעתית, ובעצם בתקופה הזאת, תקופה הראשונה הזאת, לא היה הרבה שינוי, הכל היה די דומה, ווטרלו עד מלחמת העולם הראשונה, בעצם עד סוף מלחמת העולם השנייה, זו התקופה השנייה. התקופה השנייה הזאת היא תקופה מאוד דרמטית, שסייעה במלחמת העולם השנייה, שבה נהרגו בפעם הראשונה, ואולי אם תמצאו איזה קרב אחר, שזה היה אחרת, אבל בפעם הראשונה נהרגו הרבה יותר אזרחים מחיילים. במלחמת העולם הראשונה עדיין נהרגו יותר לוחמים מאזרחים. תופעה מעניינת,
היא טריוויאלית לכאורה, אבל היא לא כל כך טריוויאלית, היא רק מראה עד כמה ההקשר האזרחי הוא דרמטי, ומי שהתחיל את זה באמת זה היה לא אחר מאשר נפוליאון עצמו, שהוא גייס מילואים וכו'. התקופה השלישית היא מסוף מלחמת העולם השנייה, ששם התחילה תקופת הגרעין, עד פחות או יותר שנפלה ברית המועצות, והתקופה הרביעית זה מ-90 עד היום, וכן הלאה. בתקופה האחרונה הזאת יש שני מרחבים דרמטיים, מרחב הגרילה טרור מצד אחד, והמרחב הגרעיני מצד שני. קרבות שריון בשריון נוסח מלחמת העולם השנייה או מלחמת יום כיפור, אנחנו כבר לא רואים. אני חושב שאפילו בארמניה, אזרבייג'אן, הסיפור הזה כבר די מסתיים, אנחנו יודעים בדיוק מה גרם לפגיעה בטנקים אמנים, ואני חושב שזה ידוע לכולם. אני חושב שהקרבות האלה מהסוג הזה הסתיימו כבר. עכשיו, אנחנו מנסים להראות את המשמעות של התודעה האזרחית, בעיקר בתקופה האחרונה, ככל שעובר הזמן התודעה הזאת הולכת ו... מתעצמת, המקום שלה הולך וגדל, והגענו אפילו לניתוח של השפעה ברשתות שמבצעות גם ברית המועצות, סליחה, גם רוסיה, גם סין, גם איראן, מול ארצות הברית, מול מי שאתם רוצים, הם עושים אחד נגד השני, וההשקעות הן עצומות והולכות ומתעצמות בנושאים האלה, כי ההשפעה על הרחוב, או נקרא לזה על הציבור, בכל מדינה היא קריטית, כי בעצם בסופו של דבר, אותו ציבור די קובע מה הולך להיות, ומה הולך להיות ברמה המדינית אפילו, ברמה האסטרטגית, ברמה הצבאית, כמו שאי אפשר לחשוב על זה שדנמרק תתקוף מחר את פינלנד, דבר שיכול היה להיות פעם, בגלל איזה ריב על איזה, לא יודע מה, על דגים, היום זה כבר לא ייתכן. כלומר, ולמה זה לא ייתכן? כי שוב, יש מרחב אזרחי שלא נותן לדברים האלה לקרות, אני חושב שהדברים האלה נכונים גם כבר לגבי ארצות הברית, אולי אפילו גם על ישראל, אם נדבר על איראן, אם תרצו לדבר על זה, ועוד הרבה דוגמאות. פרט לצפון קוריאה, שגם עוד לא ברור עד כמה באמת השלטון שם עצמאי לעשות מה שהוא רוצה. אני חושב שנגמרו לי החמש דקות, אז אני אעצור פה. אז אוקיי, שיהיה דיון פורה, מעניין. ותודה, והיה לי תענוג לעבוד עם פרופסור אגסי, הוא מצטנע מדי לטעמי, אבל הוא השפיע עליי מאוד. בוא נגיד שהוא הטביע את חותמו בספר באופן משמעותי ביותר. יופי, תודה חיים, אני מודה לשניכם על הפרזנטציה הקצרה, זה גם פותח לנו פתח לדיון. המגיב הראשון הוא האלוף במילואים גרשון הכהן, איש שריון בעיקר בגזרת הגולן, מפקד חטיבה 7, מפקד אוגדה 36, משם פנה לתפקידי חשיבה בצה"ל, הוא עולה לדרגת אלוף ושימש מפקד המכללות הצבאיות, מפקד הגייס הצפוני. הכהן נחשב בשנים האחרונות כאחד מאנשי הצבא בעלי המחשבה המעמיקה ביותר, כאשר הפרספקטיבה ההיסטורית והפילוסופית הייחודית שלו עוררה דיונים, פרובוקציות ומחשבות על הפעלת הכוח הצבאי בתוך צה"ל ובספירה הציבורית. בבקשה, גרשון, יש לך 20 דקות ויותר. בבקשה. יפ, תודה. שמח להשתתף. כמובן מודה לפרופסור אגסי ולחיים אסא גם על ההזמנה וכמובן על הספר. ורק לפתוח באנקדוטה על האופן שבו הוצגתי, להיות גנרל ומצביא זה להבין בדיוק כמו אדריכל את המטריה של הנדסת בניין ושל הרצפים ואנשי האבן יחד עם הרעיון האדריכלי התרבותי ולסנכרן ביניהם לא שומעים אותך. גרשון, לא שומעים אותך, תפעיל את המיקרופון.
משהו פה הושתק. מישהו חסם אותי, שומעים? אני אתחיל. כן, לא, הייתה פה טעות והיא שלי, כן, אוקיי. כן, אני אתחיל מההתחלה. כן, בבקשה. אני אגיד שהאופן שבו הוצגתי בתור האיש המחד שבע, ואחרי זה עסק בענייני חשיבה, רק כדי להסביר באנקדוטה עד כמה התפיסה הרווחת ברחוב לא מבינה כלום במלחמה, אם אני אומר נגיד שהייתי אלוף בצהל, זה לא עושה רושם. אני אומר שהייתי מחד שבע, וואו. אנשים לא סופרים אלופים. סופרים את מחת הצנחנים, סופרים את מפקד סיירת מטכ"ל, זה משהו יותר מוחשי. אבל הדבר שיוצר את האופי של צבא, את היכולת שלו לנצח, זה מצביעות, גם לא יודעים כלום על מצביעות. מצביעות נמצאת במקום כמו אדריכל, שמחויב להכיר לעומק את עבודת הבנאים, את הסיטוט, את הרצפות, את הנדסת הבניין, ואת הרעיון האדריכלי שהוא כולו יושב על מצע תרבותי, על תכלית, והוא המסנכרן של המכלול הזה. אם האיש מהרוח והתרבות לא מבין כלום במעשה, והאיש במעשה לא מבין כלום ברוח והתרבות, צבאות שמונהגים על ידי דיכוטומיה כזאת קורסים. בין היתר זו אחת הבעיות הקשות של צה"ל ושל החברה הישראלית. צה"ל במיוחד מכיוון שהוא בפטישיזציה מוחלטת של טכנולוגיה ואמצעים, והוא מבין מעיקר בדברים האלה, אבל אני אגש ישר לעניין של הספר. יש פה אמירה על המלחמה כתופעה התלויה באזרחים, היא הייתה תמיד תלויה באזרחים. גם טרור היה תמיד. חלק גדול מהמומחים הצבאיים הם אנשים מעצבנים, מכיוון שיש בהם משהו שמרני שאומר, שום דבר לא חדש, הכל כבר היה. וכל מה שקורה זה אדפטציה, הרעיון של אין חדש תחת השמש הוא רעיון לא נכון בעליל. זה אנשים שלא מוכנים לראות את החידוש. הדוגמה הכי טובה שאני נותן לעניין הזה, זה הקולנוע מול התיאטרון. אפשר להגיד על הקולנוע, שום דבר לא חדש, תיאטרון היה ביוון ב-400 לפני הספירה ויותר, ומה עשה ההמצאה של קולנוע? במקום שהשחקנים יעמדו כל ערב מחדש על הבמה, הסרטנו אותם פעם אחת וזה חוזר על הבד. וזה ממש לא נכון, מכיוון שהיכולות של הקולנוע מאפשרות טיפול אחר לחלוטין בכל היבטי זמן ומרחב, ומאיצות תופעות שלא היה ניתן להעמיד על התיאטרון. לא ניכנס לזה, עסקתי בזה גם כן לא מעט, ולכן להגיד שום דבר לא חדש, זה לא מעניין. מצד שני, לא לראות את הקשר בין מה שהיה ובין מה שקורה, זה גם לא להבין את מה שישנו עכשיו. וכדאי להבין מה יש לנו, ומה שאני טוען זה שהמלחמה מראשית קיומה היא תופעה תרבותית, תופעה תרבותית לא במובן הזה שלשר התרבות יש מה להגיד עליה, אלא במובן הזה שהיא תופעה שניצבת בלב הדיון בהומניזם. הדיון בהומניזם זה גם לא מבינים אותו, חושבים שזה דיון באיך להיות אדם טוב או איך להיות אדם הומני. הדיון בהומניזם בפילוסופיה האירופית יסודו, במידה רבה עוצב על ידי קרל מרקס, רץ אחרי זה אל ניטשה, מגיע למקום מיוחד במינו על ידי מישל פוקו, הוא דן בשאלה מהו אדם, האם יש בו מהות שאותה אדם צריך להביא לידי ביטוי, והאם יש לנו יכולת לבקר את היותו אדם בתור אדם ביחס למימושה או אי מימושה של אותה תכלית. המלחמה ניצבת בתוך המקום הזה של הבנת תופעת האדם, היא לא ניתנת להבנה בלי התרבות שממנה מגיע האדם הלוחם והחברה הלוחמת. הספר שם את הדברים האלה ומשתמש בכלים להאיץ את התופעה, שהם בעיקר כלי התודעה שנמצאים בעידן החדש, שהוא עידן המידע. מה זה אומר שמלחמה היא הרבה מעבר לפיזיקה? משה דיין בתדריך שלו למטה הכללי למבצע סיני. הוא מביא צבא שביסודו איננו מוכן למלחמה. הוא גם במודע מכניס אותו לא מוכן, מכיוון שהוא רוצה הפתעה אסטרטגית, ואם הוא יגייס את המילואים והכין אותם, הוא יאבד הפתעה אסטרטגית. והוא בונה את תנאי הניצחון שלו לא על
טנק מול טנק, גדוד מול גדוד, אלא על אסימטריה תרבותית שאותה הוא מנצל. הוא מסביר שהוא ייצר האצה של תהליכי התקפה שישנו את הפוזיציה הבסיסית של ההיערכות המצרית, והקצב של האירועים שאנחנו ניצור יהיה כזה שיגרום לאויב תמיד להיות פאזה אחת מאחור, ואין בו יכולת לתהליכי קבלת החלטות שיתאימו לקצב שהוא יכפה על ההתרחשות. מה הוא בעצם עושה? הוא מכניס את ההבנה התרבותית של מי הוא המפקד הישראלי, מאיזה תרבות הוא מגיע, מאיזה תרבות של קבלת החלטות וחירות לקבלת החלטות, ואותה הוא מכניס לתוך רעיון אופרטיבי. לא להבין את הדבר הזה, זה גם לא להבין את סדאט, ואני אדבר בהמשך מה עשה סדאט. עוד דוגמה מה אומרת ההדגשה של מלחמה כתלויה בתשתית האזרחית שעליה היא מובלת. עכשיו זה 40 שנה למלחמת עיראק-איראן, שלא הבנו עליה כלום, לא התחלנו ללמוד עליה כלום, ואם נלמד אותה, נתחיל להבין קצת את חיזבאללה, מה שלא הבנו ומתעקשים עד כדי הכחשה לא להבין. מלחמת עיראק-איראן, מספר אמציה ברם, שהוא מומחה לעיראק, שפרופסור פלוסר, עם תחילת המלחמה, אמר לו את הדבר הבא. פלוסר היה פרופסור שעסק בעיקר בענייני רומא, יוון, נצרות, יהדות, הספר החשוב שלו זה על יהדות מתוך הנצרות, מתוך היהדות, והוא אמר ככה, אני לא מבין כלום בענייני צבא, אבל ההיסטוריה מלמדת שעם שנקלע למלחמה מתוך מהפכה לא מפסיד. ומה שבעצם קרה על רגל אחת, סדאם חוסיין ניסה לנצל את החולשה שאחזה במערכת הצבאית האיראנית אחרי המהפכה, כמו אצלנו, גם אצלם הטייסים היו אריסטוקרטיה, הם היו שייכים לסביבה הקרובה לשח, הם או עזבו את איראן, או עזבו את חיל האוויר, המטוסים סבלו מחוסר חלפים, בגלל אמברגו אמריקאי, הצבא סבל בתשתית הנשק שלו מחוסר חלפים, כי הנשק שלו היה אמריקאי, חלק מהמפקדים הוגלו, וחלקם עזבו, ואת החולשה הזאת סדאם חוסיין ניסה לנצל, על מנת לכבוש את מחוז חוזיסטן שהוא עשיר בנפט, והוא ציפה למלחמה קצרה שמסתיימת כמו מלחמת ששת הימים. הגנרלים של חומייני בתחילת המלחמה הסבירו לו את הניתוח הזה, הסבירו לו שאין להם סיכוי, ולכן בוא נעזוב, הם אמרו, נתבצר בערים, נגן על טהרן, נתארגן למלחמה בהמשך, ונבוא בעוד שנתיים שלוש אחרי שנתארגן. וחומייני אמר, לא, אתם תלחמו, ואנחנו נעדוף אותם. שאלו אותו איך, הוא אמר, אני אשלח לכם את משמרות המהפכה. מה שהכניס חומייני למלחמה, זה את הרכיב של רוח ההקרבה של משמרות המהפכה, והם גם הצליחו לחולל תפנית בכל עולם המלחמה, ביכולת, זה היה נקודת פתיחה לצבא פוסט-מודרני, שמצליח לתת מענה פוסט-מודרני לצבא שיש לו עליונות בכל מערכות אמצעי הלחימה, כמו מטוסים, טנקים, ומכאן נתחיל להבין את חיזבאללה, שיודע להעמיד איום אסטרטגי על מדינת ישראל, בלי מטוסים, בלי טנקים, בלי צוללות וכך הלאה. עוזר אל העניין התרבותי ואל עניין האמונה. מי שלא מבין את הדברים האלה לא יכול להבין מלחמה. מי שרוצה להיכנס לעניין הזה, זה כך גם בתנ"ך. הדיבור על לא לקלים המרוץ ולא לגמרים המלחמה, התנ"ך חוזר ומדגיש באינסייט חסם תקדים שמלחמה היא איננה עניין שיש ביכולתו של נגיד מכון ללימודים אסטרטגיים בלונדון לתת הערכה, זה יחסי הכוחות ולכן זאת תהיה התוצאה הצפויה. התוצאה היא תמיד פתוחה, היא פתוחה להמון דברים, והדבר הובן לא רק בתנ"ך, הוא הובן גם בכניסה של הומרוס לסיפור של מלחמת טרויה. מלחמת טרויה, הפרק החשוב של המלחמה, הוא הלילה שבו יש תפנית, והתפנית היא בכלל לא בתוך הגייסות. על פניו, צבא טרויה חלש מצבא היוונים שהם קואליציה, ואין להם סיכוי לנצח. לכאורה חידה, איך למחרת הקטור מוביל קרב עד כמעט לשרוף אוניות,
הורג את פטרוקלס, מה שמביא להמשך לנפילת טרויה, אבל באותו קרב הם ניצחו, הטרויאנים, וההסבר של האיליאס, של אותו אפוס, הוא הסבר שאני לא תופס אותו כאפוס מיתולוגי, אלא כאינסייט שמסביר לנו שיש בעולם המלחמה ותוצאות הקרב רכיבים בלתי צפויים או משתנים, בלתי ניתנים לחישוב, שהם בעלי תפקיד הכרעתי בתוצאת הקרב. והסיפור שהוא מספר להגיד את זה בקצרה, באותו לילה היה לזהוס עניין עם הרה, אשתו, היא הייתה לטובת הטרויאנים ולטובת היוונים, היא מתרצה לו בתנאי של מחרת הניצחון יהיה בידי הטרויאנים. מה שבעצם אומרת לנו כאן נקודת המבט של המספר של האיליאס, ותבינו, אתם מסתכלים על שדה הקרב, רואים בו כוחות, יש שם הפיזיקה, אבל יש משהו בלתי תלוי, בלתי צפוי, שאתם צריכים להכניס אותו לתוך המערכת הזאת, והוא משפיע על המערכת הזאת. במידה רבה, הספר מטפל בעניין הזה, ומציג לנו את זה באנליזה של התבוננות בקלאוזוויץ', ומבחינה זאת קלאוזוויץ' הוא מדרגה, סוג של פיגום, שמאפשר רפרנס לדיון, וטוב שכך, ולא במקרה הספר נקרא כמו שמו של הספר של קלאוזוויץ', ואני רק אתן לכם דוגמה פשוטה מתוך הספר, בעמוד 28-29, מדובר על מושג המלחמה של קלאוזוויץ' שנשען על תקופה קדומה, שלא נסמכה על הקפיצה האבולוציונית שהתחוללה בהיסטוריה האנושית, ובכלל זה מהפכת התעשייתית, מהפכה האזרחית ומהפכת המידע, שלוש מהפכות שהעצימו זו את זו והעבירו את האנושות לעידן חדש, ולמושג מלחמה חדש השונה מהותית עם מושגיו של קלאוזוויץ'. ופה משהו על העניין הזה, מה קלאוזוויץ' לא הבין, מה השתנה מאז, ומה שאפשר לומר. הדיבור של טופלר ידוע, שהטופלרים ידוע על החלוקה לעידן חקלאי, עידן תעשייתי, עידן המידע, הדבר המעניין שהם לא מספיק הדגישו, ובעולם המלחמה הוא קיים, אדם אחד באותו יום יכול להימצא בשלושת העידנים. לקום בבוקר ולעשות משהו ששייך בעשייה לעידן החקלאי, לנסוע לעבודה ולעסוק במשהו שקשור במלואו לעידן התעשייתי, ואחרי זה בפלאפון שלו או בעוד רשתות להיות בעידן המידע. איש אחד באותו יום. המלחמה נמצאת באותו המקום. אם מסתכלים על הלחימה בדונייצק, באידליב, בנגורנו קרבח, ובמידה מסוימת גם אצלנו, ואנחנו היום פחות מנוסים במלחמה מאשר הסביבה שלנו, וכדאי לדעת את זה. המלחמה מתקיימת בו זמנית עם מערכות נשק ישנות, כמו נשק שנות ה-50, עם שכבה נוספת של נשק מודרני יותר, של שנות ה-80-90, כמו חיל אוויר, וכלים מדויקים יותר, ועליהם קומה נוספת של סייבר ויכולות נוספות, והכל ביחד. וכל זה נמצא על תשתית חברתית שמועצת באמצעים של מניפולציות על התודעה. מה עוד עושה הספר, ואני חייב להסביר את זה? הוא נותן מענה לשתי אגדות רווחות בשיח הישראלי, שהן כמובן מנותקות מהמציאות, מתכחשות למציאות. האגדה אחת, זאת שבאה מימין, זו שמספרת לנו שאם רק היינו נותנים לצה"ל לנצח, אז המלחמה הייתה נגמרת, וכולם היו מבינים את יכולותינו, ואם לא הגענו עדיין למנוחה ולנחלה, זה כי מנענו מצה"ל את היכולת לתת זבנג וגמרנו. הספר מראה עד כמה הרעיון הזה לא מתכתב עם המציאות החדשה, מכיוון שיכולת הניצחון וההכרעה הסופית זה לא בסיפור של המציאות הקיימת כיום. האגדה השנייה היא מבית היוצר של השמאל הליברלי שמסביר לנו, אם רק היינו באמת רוצים שלום,
ומתכוונים באמת לשלום, אז היינו, ורק נגיד, היינו נותנים את ההנהגה לנשים שבאמת רוצות שלום, ככה אמרה לי פעם למשל גברת ציפי לבני, אז אמרתי לה, סליחה, מלחמת טרויה, הכל מתחיל בנשים, והכל על אודות נשים, ולא רק הטריגר למלחמה. מבחינה זאת, האגדה שאם רק נרצה באמת יהיה שלום, את זה גם הספר דוחה, והוא בעצם מסתכל על התופעה ומנסה לראות כיצד היא מתרחשת היום, ולאן היא התפתחה במסגרת ההתפתחויות הדרמטיות של המציאות החדשה. כמובן שכל זה במציאות החדשה מעצים את התפקיד של האזרחים. אני לא אפרט על זה הרבה, אבל אני חייב לומר לכם משהו אחד קריטי. מלחמת 82 היא דוגמה למנהיג שמוציא עם למלחמה, זה היה מנחם בגין, בלי להבין מה זה להכין עם למלחמה. כש-90% מהמגדים שלו הם בני התנועה הקיבוצית, והם לא מאמינים שהמלחמה איננה לצרכים הפוליטיים של מפלגה שהם לא שייכים לה, והם לא מאמינים בהרפתקה הזאת, עד היום אנחנו בחרדה שהתגלגלה מאותם ימים, והם לא קלטו עוד משהו, שהמגדים של מלחמת 82 הם המ"פים המצטיינים, שחרפו נפשם ושרדו את מלחמת יום כיפור, והפעם ב-82 הם לא באים לחרף נפשם עוד פעם, וכשמלחמה מתנהלת עם התניות של תסביר לי למה הגבעה הזאת חשובה, ואני לא צועד קדימה עד שלא מבטיחים לי שזה בסדר, קשה מאוד לנצח, לא ניכנס לתיאור של המלחמה הזאת, אבל שרון שהבין כי הוא הקורבן העיקרי של אותה פדיחה, לוקח לו מעל שנה וחצי, הוא עולה לשלטון בינואר 2001, ורק באפריל 2002 הוא מוכן לצאת לחומת מגן, מוכן לא מכיוון שהסאה הוקדשה בכמות מספקת של הרוגים באירוע של מלון פארק בליל הסדר, אלא מכיוון שהחברה הישראלית בשלה להחלטה לצאת למלחמה. ופה השאלה הגדולה שתלויה באזרחים ותלויה בתרבות שממנה באים האזרחים, היא על מה יוצאים למלחמה. התשובה הרגילה שהחברה הישראלית מציבה לעצמה, והיא לא עומדת בשום מבחן ביקורתי, זה שיוצאים למלחמה על מלחמת אין ברירה, ולא יוצאים למלחמה על מלחמת ברירה. מלחמת אין ברירה זה מלחמה שבה יש איום ברור על הקיום. זה לא עומד במבחן המציאות, ההבחנה הזאת, מכיוון ש... האין ברירה המוחלט הוא אושוויץ, ובגלל זה אולי הישראלים כל כך אוהבים לגעת בתנור באושוויץ. מלחמות לא מגיעות לפריצה רק במקום הזה של אפס או אחד, עם מציאות כל כך ברורה של איום על הקיום. יוצאים למלחמה על הרבה דברים אחרים, הרבה לפני שמגיעים לקטע הזה, שזה ממש מבחן קיומי. זה עניין במערכת ערכים, בחזון לאומי, כתבתי על ספר שלם שנקרא מה לאומי בביטחון הלאומי, אני לא אכנס לזה, כי נשאיר זמן לשאלות. אבל את הדבר הזה, וין סדאט, כשהוא יוצא למלחמת יום כיפור, הוא בעצם הולך על התפר המאוד רופף של ההבחנה של בין יש ברירה לאין ברירה, ואני אקריא לכם מה הוא כותב בפקודת היום שלו. בפקודת היום לכוחות המזוינים, והוא מפקד הכוחות המזוינים, שיוצאת ב-1 באוקטובר, הוא מגדיר כך את המטרה. היעד האסטרטגי שאני מעמיד בזה לכוחות המזוינים של מצרים, ושאר אני מקבל עליו את מלוא האחריות המדינית, לאור כל מה ששמעתי ולמדתי על ההכנות שלנו, אפשר לסכמו בזו הלשון. לערער את תורת הביטחון הישראלית על ידי ביצוע פעולה צבאית, בהתאם לאפשרויות של הכוחות המזוינים שלנו, במטרה להסב לאויב את האבדות הכבדות ביותר ולשכנע אותו שהמשך כיבושה של אדמתנו תובע ממנו מחיר שהוא גבוה מדי בשבילו. וכי על כן תורת הביטחון שלו, הועיל והיא מבוססת על הטלת אימה פסיכולוגית, מדינית וצבאית, איננה מגן פלדה שאין להבקיעו ואשר יוכל לגונן עליו היום או לעתיד לבוא. האירוע המוצלח על תורת הביטחון הישראלית יניב תוצאות מוגדרות לטווח קצר ולטווח ארוך. זאת הגדרת מטרה גאונית, וסדאט הבין לא רק את העם המצרי, אלא הבין את החברה הישראלית, הבין את התפרים הכל כך רופפים
שיוצרים בה את, את ההסכמה בשאלה על מה יוצאים למלחמה, ופשוט בא לפרום את התפרים האלה. והוא הצליח במידה רבה, אני לא אכנס לזה, כי גם ככה... גרשון, יש עוד דקה אחת, בבקשה. כן, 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 אני אסיים, אני רק אסכם בעוד דבר אחד בסיסי, שחייבים לומר אותו. לא רק שהמלחמה תלויה בתודעה האזרחית, לא רק שהיא מחוללת תודעה, היא לא ניתנת לתכנון, מכיוון שהיא תלוית תופעות תודעתיות, והיא מחוללת התהוות. ולכן, מי שחושב שהמלחמה היא אירוע הנדסי, לא מבין בראשיתה את התופעה הזאת, והמצביא איננו המתכנן המרחיק ראות, אלא מי שמגיע אל המלחמה בתודעת גמישות, שיודע שהוא מחולל אירוע, האירוע מחולל התהוות גדולה שהיא בלתי נצפית, ועליה תבוא המערכה הבאה, מי שמבין את זה היטב, זה הרוסים. שם נמצאת תורת המערכה הרוסית. ולסיכום, חיזבאללה מבינים את זה, אם תרצו אני אסביר על זה הרבה בהמשך. אני מברך על הדיון שהספר מציע, ועל הטלטלה שהוא מחולל למושג הניצחון, שהוא מושג פרימיטיבי, שבוודאי לא מתאים למציאות החדשה. יופי. תודה רבה גרשון. הבמה פתוחה למחברים. שתי דקות למי שרוצה להגיב. פרופסור אגסי, דוקטור אסא, בבקשה. קודם כל, תודה רבה על הסיכום. זה במידה רבה גם אתה מוביל את הדיון מעבר למה שהספר מתיימר לעשות. כמובן שהמטרה של כל מי שכותב על מלחמה שהוא אדם רציני, המטרה היא שלום ולא מלחמה. והשאלה שאנחנו מציגים מיד בתחילת הספר היא מה יכול להביא שלום בדרך הטובה והמהירה ביותר, ואנחנו טוענים שהמודעות לחשיבות המודעות האזרחית במלחמות האחרונות היא הפרט החשוב. תודה. תודה. חיים, אתה רוצה להגיד משהו? קודם כל, תודה לגרשון וגם ליוסף. גרשון אני מכיר הרבה שנים, ואיך אומרים, הוא לא מאכזב. ממש תודה רבה. אני רוצה להתייחס רק לשני מושגים ולהדגיש אותם, שגרשון אמר אותם, ולחזק אותם. אחד זה מושג הניצחון. זה מסתובב בתוכנו די חזק, דווקא על ידי... איך אומרים, אנשים מובילים במערכות הביטחוניות בישראל, המושג שנקרא ניצחון. וזה מושג מטעה, מושג לדעתי, בכל אופן, לא נכון. אין דבר כזה, אין דבר כזה, וגם לא יהיה דבר כזה. יש. אתה יכול להביא צד שני לאיזשהו מצב שהוא יסכים באיזשהם תנאים שאתה מכתיב לו, אם אתה לוחץ אותו מאוד, אבל בעולם שבו יש מועצת ביטחון ויש, כולם יודעים מתי מועצת הביטחון מתערבת, הרי כל הסבבים בשנים האחרונות הסתיימו בעצם בהחלטה של מועצת ביטחון. היא החליטה תוך 60 שעות, תוך 40 שעות, תוך 12 שעות, ששני הצדדים די רצו לגמור את הסבב. אני מדבר על ממלחמת יום כיפור עד היום, הכל די דומה. מושג הניצחון הוא בעייתי, ויש כאלה שמשתמשים בו, אפילו על הקורונה יש ניצחון, מדובר עליו, ואני חושב שפרסומאים אפילו, אני אומר את זה כי אני מכיר קצת את עולם הפרסום, לא שאני לא פרסומאי, אבל אני רואה איך הם משתמשים במושג הניצחון, זאת אומרת, יש בחברה הישראלית יש איזה מין, המושג הזה עובד, כלומר, נגיד, לשתות קוקה קולה, זה ניצחון, אז זה דבר לגיטימי, זה בסדר, זה הגיוני, אני לא מבין מה ההיגיון פה, אבל... לבריאות. מושג שני שגרשון דיבר עליו, מושג שהוא לא דיבר עליו מספיק, כי אני מכיר את התיאוריה שלו, על התהוות. נושא ההתהוות הוא לדעתי נושא חשוב מאוד, אנחנו לא הרחבנו עליו מי יודע מה בספר, אבל הוא מוזכר במידה מסוימת. מושג ההתהוות הוא דרמטי גם בתהליכי שלום, לא רק בתהליכי מלחמה או בתהליכים אסטרטגיים. שלום זה תהליך אסטרטגי, אני חושב ש צריך להבין שגם דברים שנעשו, והרבה בטח לא מסכימים ולא אוהבים, אבל אוסלו זה התהליך, זה היה
מרכיב התהוות. אני מחמם את האווירה עכשיו, זה טוב. באופן עקרוני, זו הייתה מדרגה שעלינו עליה, וישנה. אנחנו על המדרגה הזאת, לא יעזור כלום, למרות המושגים של פושעי אוסלו ואוסלו ואלף הרוגים וכל זה. אז שני מושגים שכדאי עוד לדבר עליהם בהמשך. תודה. יופי, תודה. חיים, אנחנו רוצים לפנות למגיב הבא. הפרופסור עמיחי כהן, המשפטנים הבולטים בישראל בדיני מלחמה. פרופסור כהן מלמד בקריה האקדמית אונו, הוא משמש גם כחוקר בתוכנית לביטחון לאומי במכון הישראלי לדמוקרטיה. הוא גם מחבר משותף של הספר יורים ושופטים, ביטחון ומשפט בישראל. בבקשה, עמיחי. תודה רבה, אבנר. תודה רבה קודם כל לסטודנטים בהווה, בעבר, שנמצאים כאן. אני אומר ככה, מניסיונו של מרצה בתקופת הקורונה, שנעים לראות כל כך הרבה מצלמות פתוחות. כך אני, זה הלקח המרכזי מהקורונה, אז רואים פרצופים, אז יש עם מי לדבר. ותודה רבה כמובן לאבנר, שהזמין אותי לדבר כאן על הספר. תודה לגרשון, הדברים מהירי העיניים, ותודה גדולה לפרופסור אגסי ולדוקטור אסה על הספר, שהוא באמת ספר מעולה. ואני אגיד למה אני חושב שהוא ספר מעולה. הוא ספר מעולה קודם כל, כי הוא בהיר לקריאה. זאת אומרת, לוקחים אותו, פותחים אותו, והוא מעניין. והוא מושך אותך אל העמוד הבא, אל הפרק הבא, אל התזה הבא, אז הוא מעניין. הוא מעולה גם מפני שבמעוף הציפור הוא לוקח שורה של התרחשויות לאורך היסטוריה בהסבר שיש בו גם תחכום וגם פשטות גאונית של הסבר לתופעות שונות, אז בהחלט גם בזה הוא ספר מעולה. והוא ספר מעולה, וכאן אני מתחבר אליו, מכיוון שהוא מאפשר לחוקרים מתחומי דעת שונים, מהם חשובים יותר, חשובים פחות, ליטול חלק בדיון ולהיות מופרים ממנו. זאת אומרת, להשתמש בידע של הספר, לפתח את תחומי המחקר שלהם. וכאן בנקודה הזאת של הפיתוח שתואם את תחומי הדעת שלי, שזה מה לעשות, כמו כמה מהאנשים כאן שאני מזהה שחלקם היו והינם סטודנטים שלי, זה משפטים. אז המשפט הבינלאומי של דיני השימוש בכוח, דיני הלחימה, בזה אני אבקש להתמקד, ומהזווית הזאת אני אבקש לטפל בספר. אז רק ככה לחזור על דברים שדוקטור אסה אמר, הספר בקצרה מחלק, הייתי אומר בקווים, אני אומר משהו, בספר זה מפורט יותר, וזה בקווים יותר עדינים, אני אומר את זה בצורה גסה, את תקופות המלחמה לארבע תקופות, כן? התקופה העתיקה, מאלכסנדר מוקדון ועד קרב ווטרלו, זה תקופת לחימה כאשר העיקר הוא ההשתלטות על שדה הקרב, כן? זה הניצחון. התקופה השנייה, מלחמת העולם הראשונה, השנייה, המלחמות הטוטליות, התקופה השלישית, תקופת המלחמה הקרה, והתקופה הרביעית, שזו תקופתנו, מאופיינת בלחימה רב-מימדית. מצד אחד מעבר מלחימה בין צבאות ללחימה אסימטרית, כן, מול ארגוני טרור, ומאידך מעבר מלחימה קינטית, כן, בכלי נשק מסורתיים, ללחימה במרחב הקיברנטי, סייבר, לוחמת מידע וכו'. והמהלך הגדול שמצביעים עליו אסה ואגסי, אני חושב שהוא מהלך נכון, שהוא חוצה ככה את התקופות, והוא מסביר הרבה דברים, זה המעבר מהתפיסה מה חשוב? מה חשוב במלחמה זה התודעה הצבאית, מה החיילים חושבים קרה, ומה חשוב היום זה התודעה האזרחית, מה האזרחים חושבים קרה. ואחת הטענות המרכזיות של אסה ואגסי היא כלפי מנהיגים צבאיים ומדיניים, והטענה שלהם היא שהם לא כך מבינים את המעבר הזה, והם חושבים לפעמים על מאפייני המלחמה, על המטרות שלה,
בכלים של פעם, של התקופות הקודמות, ולכן הם הרבה פעמים נלחמים גם את המלחמה הקודמת. אבנר, אם אני אוכל לבקש ממך, אם אתה מערך, להשתיק את ה... אני שומע טיפה הד שלי, אז אם אתה יכול להשתיק חוץ ממני, אותי אל תשתיק, או לא יודע, אולי גם אותי אתה רוצה להשתיק, אבל... אוקיי. עכשיו, טענה דומה לזאת, כמו שאסה ואגסי אומרים, המנהיגים לא מבינים, ולכן המלחמה הקודמת, יש בדיוק כלפי המשפט. הטענה היא שהמשפטנים קבעו כללים בדבר דיני הלחימה שמתאימים לפעם, הם כבר לא מתאימים להיום. רק לפני שבועיים, פסק דין חשוב, אני חושב, של שופט בית המשפט העליון נועם סולברג, פסק דין שעוסק בהריסת בתים של מחבלים, אז יש פסקה חשובה שם, שהיא לא, בדרך כלל שופטים לא כותבים כך, אז כותב השופט סולברג, והוא כותב בלי לקחד, מה שנקרא, בלשונו הישירה, אמנות ג'נבה שגובשו ונחתמו בשנת 1949, וכמותן גם תקנות האג שהוצבו ונקבעו בשנת 1907, באו להעביר העולם בתקופה שונה בתכלית מזו שאנו חיים עתה. לא הרי מלחמה רגילה, כמלחמה בארגוני גרילה, בשונה ממדינות הנלחמות זו בזו ומכבדות מיותר ומפחות את כללי המשפט הבינלאומי, ארגוני הטרור אינם מכפיפים את עצמם לאמנות השונות, אינם שוקלים שיקולים הומניטריים ומפעילים את האמצעים העומדים לרשותם נגד אוכלוסייה אזרחית תמימה. והמסקנה, כן, מה, אז מה המסקנה מזה? איננו יכולים אפוא לפרש את האמנות הבינלאומיות שקיבלה על עצמה מדינת ישראל במנותק מן ההיבט המסוים של המלחמה בטרור, שאותו אנו חווים לדאבון הלב דבר יום ביומו. חפצי חיים אנחנו, ולא נמות על קידוש אמנת ג'נבה. גלוי וידוע כי מדינת ישראל מתמודדת עם מלאכי חבלה חורשי רע, שהוגי האמנות לא חזו כלל בעיני רוחם, בעת שעיצבו וגיבשו את הוראותיהן. אז הנה גם ההנחה וגם המסקנה. ההנחה היא, האמנות לא מתאימות לתקופה הזו, זה לא רלוונטי, כל הארגוני טרור, כל האמנות בנויות לעולם אחר של לחימה, אני חושב שהוא מתייחס בתקופות של אסה ואגסי לתקופה השנייה, ולכן היום יכול להיות שאנחנו מחויבים לדבר הזה מבחינה משפטית, אבל נעשה כל מה שאנחנו יכולים כדי להשתחרר מזה, אין לנו שום כוונה להתמודד. זה כמובן, אני רק אומר כאן למשפטנים, זה כמובן קשור לעובדה שניתוח משפטי קר, של המשפט הבינלאומי כנראה איננו מאפשר את הפעולה של הריסת בתי מחבלים, וסולברג מודע לבעיה הזאת, ולכן הוא אומר, אז אני פה אקטיביסט, במובן הזה שזה לא מתאים, ואני לא, אין מה לעשות. אני מבקש לטעון טענה הפוכה. אני מבקש לטעון שהכללים המשפטיים העוסקים בשימוש בכוח התפתחו בעקביות בצורה התואמת את השינוי באופי הלחימה, כפי שהם משתקפים בשטח. אני רוצה לנצל את החלוקה שעשו אסה ואגסי, החלוקה, הפריודיזציה הזאת של הלחימה, ולעשות פריודיזציה גסה של התפתחות המשפט הבינלאומי של דיני הלחימה, ולהראות שיש תאימות. עכשיו, התאימות היא לא מלאה, והפריודיזציה כמובן היא לא מדויקת, אבל מטבע הדברים, מה שאנחנו יכולים להספיק כאן, בכמה דקות אני חושב, אני אנסה לטעון טענה. בואו נלך למלחמה בתקופה שאסה ואגסי קוראים לה התקופה הראשונה. כן? אני חושב שהם מתארים בספר יפה, וזאת הנקודה הבסיסית, שהלחימה מבוססת על השגת הכרעה בשדה הקרב, במובן המילולי, שדה הקרב, צריך לנצח בשדה מסוים שבו נלחמים, בו נמצאים הצבאות הלוחמים, והצבא שניצח בשדה הקרב הוכרז כמנצח במלחמה, וזאת למרות שבאופן תיאורטי, המדינה הנלחמת העומדת מאחורי הצבא המפסיד, יכול להיות שהייתה יכולה לגייס משאבים להמשיך את הלחימה, ובכל זאת לא ממשיכים. ג'יימס ויטמן, בספר חשוב מאוד, The Verdict of Battle, פסק הדין של הקרב, תיאר את הקרבות האלו כמעין מערכת לפתרון סכסוכים,
שהיו לה כללים ברורים, והמטרה העיקרית הייתה פתרון סכסוך בצורה של אלימות מבוקרת, על מנת למנוע את האלימות הרחבה יותר. דיני הלחימה המוכרים לנו היום, בחלקם מבוססים על התפתחויות, מה שנקרא המשפט ההומניטרי, כן? או יוס אין בלו, התפתחו בעיקר בתקופה השנייה. ליתר דיוק, החל מהתקופה שכאן, אני לא אומר את זה בביקורת, אני רק אם אפשר להעיר הערה, בספר של אסא ואגסי יש דילוג מסוים על התקופה הזאת. זאת אומרת, מקרב ווטרלו עוברים בקפיצה מסוימת למלחמת העולם הראשונה. ודווקא ההתפתחות של המשפט הבינלאומי של דיני הלחימה קורית במאה, ההתפתחות המשמעותית קורית בדיוק במאה השנים האלה, של המאה ה-19, וזה קשור כמובן קשר הדוק לעליית הצבאות הלאומיים, המעבר מצבא מקצועי או צבא שכירים לצבא אזרחים לאומי, עליית הדמוקרטיות, עליית הלאומיות, וגם התפתחות טכנולוגית שהיא הריחוק של הדרג המדיני משדה הקרב, הביא לכמה התפתחויות משפטיות, והמטרות באופן גס אני אגיד, היה קודם כל להגן יותר על הלוחמים בשדה הקרב, כי הלוחמים הם כבר לא שכירי חרב שבאו בשביל, כן, זה המקצוע שלהם, זה הרבה פעמים אזרחים שגויסו לצבא, החל מימי נפוליאון, ולכן הם דורשים הגנות מסוימות עליהם. שנית, רוצים לרכז את השליטה בשדה הקרב, אז זה מעבר מצבאות שהם בחלקם אפילו צבאות פאודליים כאלה, ובכל מקרה, צבאות שיש להם כל מיני רעיונות מבוזרים, השלטון מנסה לתפוס את השליטה, אז רעיון של שבויי מלחמה, דיני שבויי המלחמה, זה בעצם לרכז את שבויי המלחמה, או האיסור על הביזה. זה רעיון של ריכוז השליטה בכוח הלוחם, ולבסוף איזשהו רעיון של סוציאליזציה של לוחמים לא מקצועיים. כן, לוחמים לא מקצועיים שמגויסים בשביל המלחמה, צריך להסביר להם מה הם הכללים, כן, מה אסור, מה מותר, אז אסור לרמות, כן, יש כל מיני כללים כאלה שעולים, ועם הגעת המלחמה הטוטלית גם מתחילים לחשוב על, רגע, צריך להגן על האזרחים ומה מותר, בעיקר שטח כבוש. תחשבו רגע, אני ככה מדבר באוויר ואני רוצה להוריד את זה ל... ככה טיפה לקרקע, תחשבו רגע על שטח כבוש. שטח כבוש זה שטח שהצבא יכול לעשות בו מה שהוא רוצה. כי זה בדיוק מהותו, הוא שטח בלי ריבונות מדינית. אין שם שלטון אזרחי, לא נבחר ולא לא נבחר, הצבא שולט שם, וחלק גדול מדיני הכיבוש מיועדים להכפיף את הצבא לאיזושהי מערכת כללים. שהצבא לא יוכל להתנהל בלי שום פיקוח עליו. אז זה לגבי התקופה השנייה. אז שוב, אנחנו רואים שיש שינוי באופי הלחימה, עוברים לצבאות לאומיים, עוברים לצבאות גדולים יותר, יש התפתחויות טכנולוגיות, והמשפט עוקב אחרי ההתפתחות הזאת, המשפט מתפתח בעקבות ההתפתחות הזאת. התקופה השלישית, אני אומר בקצרה, היא תקופה שאסא ואגסי מדברים בעיקר על תקופת המלחמה הקרה וההרתעה הגרעינית, ומה יש לנו בתקופה הזאת? אז בכל, הרי מלחמות בין המעצמות אין, כי המעצמות ישמידו אחת את השנייה אם תיפתח מלחמה גרעינית, אז יש מלחמות שליחים כאלה, מלחמות פרוקסי, כן? מלחמות ש... כל מעצמה מאפשרת למדינות שתחת חסותה מידה מסוימת של חופש, כן לצאת למתקפה, זה הסכסוך הישראלי-ערבי, זה דוגמה מובהקת, אבל יש עוד סכסוכים אזוריים מקומיים כאלה, וחלק גדול ממה שחשוב למעצמות באותה תקופה, זה לדאוג שהמלחמה לא תתפתח למלחמה גרעינית. זאת אומרת, צריך לשמור אותה על אש קטנה מסוימת. צריך לדאוג שהכללים, שאיכשהו זה יהיה מוגבל. ובאמת, מה שאנחנו רואים בתחום המשפטי, זה שורה של התפתחויות שעוסקות בדיוק בשאלה הזאת.
איך מגבילים, למשל, דיני ההגנה העצמית, שמאוד מתפתחים בתקופה הזאת, מתי מותר להגיב בכוח, מתי אסור להגיב בכוח, איזה סוג כוח אפשר להשתמש על מנת להגיב, כל אלה כללים שהם כלי רציונלי בידי המעצמות הגדולות, מועצת הביטחון בתקופה יותר מאוחרת, שהתייחס אליה גרשון הכהן, זה כלי בידי המעצמות הגדולות לדאוג שהשליחות שלהם, המדינות שמאפשרות להם מידה מסוימת של שימוש בכוח, הם לא ישתוללו ולא יגררו את העולם למלחמה גרעינית. כן, אז יוצרים כללים שמאוד מגבילים וחלק גדול מהפעילות של מועצת הביטחון, כנה לגם דיני המשפט ההומניטרי, תחשבו על זה, אם המלחמה היא מוגבלת, ובעצם אי אפשר לנצח באמת, אי אפשר להכריע את האויב לחלוטין, אז העלות של, אוקיי, אז בואו נגביל קצת את השימוש בכוח כלפי אזרחים, היא יותר קטנה. אם המטרה שלי היא ניצחון, ואני יודע להכריע את האויב, כן, תחשבו על האמריקאים במלחמת העולם השנייה, מול יפן. הם רוצים להכריע לחלוטין את היפנים. אז החשיבות של הרג של אזרחים יפנים, הם לא יגידו, טוב, אנחנו לא נראה באזרחים יפנים. מול זה עומד ניצחון בכל מלחמת העולם השנייה, ברור שהם משתמשו בכוח. אבל אם אין כזה דבר, אין כזה ניצחון באופק, אי אפשר להכריע לגמרי את האויב, אז ברור שאפשר להשתמש בכללים משפטיים שיגבילו את הנזק לאזרחים, כי ממילא אין פרס גדול של ניצחון. ולכן אנחנו רואים גם עלייה משמעותית בכל המחשבה הזאת של אוקיי, אם ממילא אין לנו ניצחון דרמטי, בואו נגן על אזרחים. לכן גם בתקופה הזאת אני חושב המשפט הבינלאומי מתפתח בעקבות ההתפתחויות הריאליות של יחסי הכוחות הפוליטיים שקובעים את ה... מלחמה. ומכאן אני מגיע לתקופה שלנו, אבל לפני שאני מגיע לתקופה שלנו, אני רוצה, אבנר, כמה זמן יש לי? שתי דקות. מה? שתי דקות, שלוש דקות. שלוש דקות, אני אקח ארבע דקות. אני רוצה להסביר כאן איזשהו פספוס. למה מדינות שומרות על כלל, האם מדינות שומרות על כלל המשפט הבינלאומי של דיני הלחימה, ואם כן, אז למה? למה מדינות מגבילות את עצמן בדבר הזה? אז חלק מהדברים הסברתי, אני רוצה להתייחס למחקרים של שני חוקרים אמריקאים חשובים, ג'יימס מורו ואנדרו גוזמן, שאמרו שניהם שיש כמה מרכיבים חשובים בשאלה למה מדינות שומרות על דיני הלחימה. הם ניתחו את זה, ואם אני אקח ככה בצורה גסה, שלושה. אחד זה באמת הדדיות. זה מה שאומר סולברג. כן, סולברג תולה הכל בהדדיות. הוא אומר, אם המדינה שמולי מקיים את הכללים, גם אני אקיים את הכללים טוב, אז יש פה איזה היגיון. אבל יש הרבה יותר מזה, והמחקרים שלהם, שהם גם מחקרים אמפיריים וגם ניתוחים פוליטיים, מנצחים עוד שני מרכיבים, מעבר להדדיות, גם את הרעיון של הרתעה, או סנקציות, כן? וגם, או תגובה, וגם, זה המרכיב השני, וגם את הרעיון של תדמית, או איך שהם קוראים לזה, reputation, כן? או לגיטימציה של פעולת המדינה. דווקא בתקופה שלנו, זה נכון שהרעיון ההדדיות כבר איננו רלוונטי, הלחימה היא לחימה אסימטרית, אבל מה שאנחנו רואים זה עלייה ניכרת בחשיבות של א', התגובות הבינלאומיות, זאת אומרת, איך הקהילה הבינלאומית מתייחסת, נכון שבחמש, שש, שבע שנים האחרונות, אנחנו נוטים להתעלם מזה, הנה הנשיא טראמפ, היא מתעלם מבית הדין הפלילי הבינלאומי וכו', אבל קודם כל צריך להיזהר, ישראל היא לא ארצות הברית, כן? זה שהאמריקאים יכולים לעשות מה שבא להם, זה לא מה שישראל יכולה לעשות מה שבא לה, ושנית, הגלגל הוא גלגל חוזר, אנחנו משטר ביידן, יהיה משטר הרבה פחות תוקפני כלפי המוסדות הבינלאומיים, והחשיבות של הקהילה הבינלאומית ככלי מגביל היא תעלה, ויותר מזה, הרעיון של לגיטימציה. המלחמות היום הן מלחמות של, יורם פרי קורא לזה מתוקשרות, כן? מדיאטד, כן?
כל אחד שיש מחזיק ביד טלפון חכם יכול לשדר לכל העולם את האיומים, את הדברים הנוראים שקורים במלחמה, וחלק גדול ממה שמדינות מנסות להשיג, אם בכל זאת נחשוב על ניצחון, כן? אני מבין שהמושג ניצחון הוא מושג בעייתי, אבל אם בכל זאת נחשוב על ניצחון, אז מה כן מנסים להשיג? אז הרבה ממה שמדינות מנסות להשיג הוא לגיטימציה לפעילות שלהם, הן פנימית בתוך המדינה, זאת אומרת להצדיק לציבור האזרחים, ואני חושב גרשון הכהן אמר בהחלט צדק, במובן הזה שמלחמת לבנון הראשונה מול הפעילות של המבצעים ביהודה ושומרון, ההבדל היה הלגיטימציה האזרחית, והן חיצונית. זאת אומרת, להסביר בעולם שהכל מתוקשר, להסביר איך, והמשפט הבינלאומי הוא כלי לדבר הזה. זאת אומרת, השאלה מה מקובל פנימית וחיצונית, מתי תהיה את הלגיטימציה לנקוט באמצעים מסוימים, היא קשורה הרבה פעמים לשאלה המשפטית. זאת אומרת, האם עמדת בכללים משפטיים מסוימים? זו נקודת הפוקוס, או נקודת המיקוד, שסביבה אפשר לדון, שסביבה אפשר לקבל לגיטימציה מסוימת. אז אני, אם אני אחזור לנקודה הראשונה שהתחלתי איתה, ובזאת אני אסיים, לנקודה של השופט סולברג, שאמר, אנחנו לא צריכים כל כך להיצמד לכללים האלה שב-1949 הנקודה האמיתית היא זו. זה נכון שב-1949 שקבעו את הכללים של אמנות ג'נבה, חשבו על הדדיות כטעם למה קובעים כללים, או כדרך שבה הכללים יאכפו. אבל זה לא אומר שהכללים היום לא רלוונטיים, זה רק אומר שהדרך שבה אנחנו מסתכלים על דרך האכיפה שלהם ועל ההצדקות להם הן שונות. יופי. טוב, תודה מיכאי. לפני שאני מעביר את זכות התגובה למחברים, הייתי אולי רוצה להמשיך לדחוף את הטיעון שלך הלאה ולהגיד, אולי אפילו אפשר לומר שהחוק הבינלאומי נולד מתוך חוקי המלחמה. אנחנו יכולים לראות את זה למשל בוויכוח ביאלודית בסלמנקה סביב המלחמה באמריקה ושעיבודם של האינדיאנים, אבל מעל הכל את כמובן ספרו של אוגו גרוטיוס מ-1625, The Jure Belli Ac Pacis, שזה על חוקי המלחמה, דיני המלחמה והשלום, ושם ברגעים האלה אפשר לראות כיצד נולד מתוך בעיית המלחמה, החוק הבינלאומי, ואני חושב שאתה מאיר בכיוון הנכון, שצריך לחשוב על התפקיד של המשפט הבינלאומי בעיצובה של המלחמה בתקופה השנייה שהספר עוסק בה. הייתי רוצה עכשיו לאפשר גם ליוסף וגם לחיים להגיב על דבריו של עמיחי, בבקשה. תורי עכשיו? בבקשה. קודם כל אני מוכרח לומר שאני מאוד מתרשם מהדיונים כאן, שהם מרחיקי לכת ומעמיקים ויפים מאוד, בעיקר מה ששמעתי עכשיו מעמיחי הכהן, באמת מעורר התרגשות רבה. שנית, רציתי לומר שיש הבנות כל כך שונות בעניין מלחמה. אני רוצה להזכיר את העובדה שבעיניי ה-Charge of the Light Brigade היה משהו נדיר, מוזר, יוצא מן הכלל, ואני למדתי באמת מחיים אסה שזה היה הנורמלי, שמה שעשה את ה-Charge of the Light Brigade לא נורמלי, זה שהתחילה תקופה חדשה, עם מודעות חדשה, עם התייחסות חדשה להבדל בין הצבא והאזרחות. זאת אומרת, באמת צריך תגובה כוללת לכל שאלה, זאת אומרת, כל שאלה שאנחנו מעלים כאן היא כל כך כוללנית שצריך להסתכל עליה מכל צד. אני רוצה גם להזכיר שהוגו גרוטיוס הזכיר שהוא עסק בחוק הבינלאומי כי הוא השתמש בחוק העברי. זאת אומרת, השורשים הם ארוכים יותר, ואני רוצה להזכיר שבתלמוד, קודם כל יש
חרם על לעלות בחומה, זאת אומרת שאנחנו אסור פוליטיקה יהודית, כפי שגרשון ויילר תיאר, ואגב ספרנו מוקדש לזכרו של גרשון ויילר, אני רוצה להזכיר את זה, תודה. ושנית, וזה אולי פרט כל כך חשוב, שהצבאות היו צבאות שכירים עד הזמן החדש, ובתלמוד כל מה שמתייחס לצבאות הוא זה שכאשר צבא עובר ליד השכונה שלי, זה אסון של השכונה שלי. זה פרט מעניין מאוד. זאת אומרת, לצבא לא היה מה לאכול, כשנפוליון אמר צבא הולך על הקיבה, הוא התכוון שאחת הבעיות החשובות ביותר לצבא מודרני, והדגש פה על מודרני, הוא איך להאכיל חיילים. תחשבו על זה. אני רק זוכר את המידע על גלידה שהצבא האמריקאי העביר בסוף מלחמת העולם השנייה מארצות הברית לאירופה. זה היה פריט של חדשות מעניין מאוד. תודה. תודה, חיים, בבקשה. טוב, קודם כל אני מצטרף למה שאמר פרופסור אגסי, דיון מאוד מרשים, הדוברים ממש, הייתי אומר, ריגשו אותי אפילו. השיוך המשפטי הוא מאוד מאוד, איך אומרים, גם רלוונטי וגם מדליק אותי, זאת אומרת, מבחינתי אני מרגיש, אנחנו מרגישים ממש טוב ש... אנחנו מצליחים, איך אומרים, לעורר בתחום לכאורה אחר, הוא לא אחר, המשפטי, התחום המשפטי בהקשר של המלחמה הוא בהחלט חלק מהמלחמה, ואני חושב שאפילו צריך עוד להוסיף ולהעמיק ולהסדיר עוד ועוד דברים, כי העניינים משתנים באופן דרמטי, כי יש למשל מלחמת מידע, יש מלחמת... השפעה ברשתות, יש שימוש ברשתות, יש סייבר, שזה עולם חדש, מטריף מבחינה משפטית, נראה לי שאין לו סוף, שמשחקים בו בכלל מרחבים מסוג חדש, כמו גוגל ופייסבוק וטוויטר ושות, ועוד כל מיני סושיאל נטוורקס, ומה שעושים שם זה דברים שהם לא יאמנו, דברים, אני לא יודע אם, אני לא יודע למה לקרוא חוקי בכלל בעניין הזה, ממש קטונתי, כלומר, יש פה מחסור אדיר במושגים משפטיים דווקא, כי המלחמה מהעולם החדש כבר נראית אחרת, כבר לא כל כך להרוג מישהו, לא להרוג מישהו, להרוס לו בית, אלא זה בכלל, האם להשפיע על דעת הקהל בארצות הברית, לא להצביע לטראמפ, או כן להצביע לטראמפ, זה בעייתי, זה לא בעייתי, האם זה ש... סין מנסה להשפיע, יש פה משהו לא חוקי, אני לא יודע אפילו לענות על השאלות האלה. אני שואל אותם, כי אני חושב שאנחנו נכנסים לעולם הזה, שאגב, צהל לא כל כך נמצא בו. צהל לא כל כך נמצא בו. וזה מאוד מדאיג אותי. אני לפעמים נדמה שאתה נורא חזק, ושאתה לא שם לב להתפתחויות מסוימות, שהן נראות אפילו רכות, אתה עלול להפסיד שם. אתה עלול לחטוף בראש. ואני חושב שגם גרשון הסכים איתי, אנחנו חייבים לשים לב להתפתחויות האלה, ואני לא בטוח שאנחנו כל כך שמים לב. אני נזכר רק בסרט שראיתי, סתם סרט, סרט רגיל, של צנחנים מבריטים שצנחו באיזה כפר בצרפת, ואחרי שהם נחתו, הם ראו את הגרמנים יורים, בחברים הצנחנים שלהם בזמן הצליחה. והיה כזה, כאילו חוק, אני לא יודע, אני לא מכיר את החוק, החוקים בנושא האלה, עמיך אתה בטח מכיר, שכאילו אסור לראות בצונחים בעודם באוויר. לא יודע, הייתה מין כזאת אמירה כזאת. ואז אחד שואל אותו, תגיד, למה הם יורים? למה אנחנו לא יורים? אז השני ענה לו תשובה שאני לא יכול לשכוח אותה. על זה אנחנו נלחמים. שזה מעניין מאוד, לדעתי, אנחנו נלחמים בדיוק על זה, בגלל זה אנחנו פה. כל נושא הלגיטימציה הופך להיות דרמה שמרחיבה את המשמעות, את הכוח של התודעה האזרחית, הרבה מעבר למדינה, הרבה מעבר לחברה ספציפית,
אלא לרוחב גדול מאוד, למרחבים גדולים מאוד, ובעצם הופכת את כולנו, אנחנו חיים בעצם ברשת אחת, שיש בה 200 ומשהו מדינות, שנמצאות בתוך הרשת הזאת, אני קראתי לה רשת מצבים, שבעצם חלקן תת מרחב יציב, חלקם לא, השאיפה לעבור תמיד מרחב יציב, זה מין חלק מהתיאוריה שנבנתה שם. אני חושב שהתפקיד של המשפט הבינלאומי, זה כמו, זה, איך אומרים, זה לייצר איזה תשתית, שהמרחבים הלא יציבים, לא, איך אומרים, לא התמוטטו, לא ירמסו, לא, אני ממציא עכשיו, ולא, אבל זה כתוצאה מהדיון הפורה הזה שנוצר פה, ואני ממש שמח על מה שקורה. יופי. יורשה לי להוסיף עניין עקרון ההדדיות, בזה סולבג ודאי צודק מאוד, זה פרט חשוב מאוד, ואולי הדוגמה הקיצונית היא שבלונדון אין שימוש בנשק חם משני הצדים, לא המשטרה ולא הפושעים. זה דבר מעניין מאוד. וזה מראה כמה רחוק אפשר ללכת. עקרון ההדדיות לא רק מונע מלחמה גרעינית, אלא הוא יכול ללכת הרבה רחוק יותר. התגובה לכך היא תמיד, יש מלחמות תמיד והיו מלחמות תמיד. אבל גם לנימוק כזה צריך להתייחס קצת בזהירות, כי העבדות הייתה לאורך כל ההיסטוריה האנושית, והחוק העברי מכיר בעבדות, החומש מכיר בעבדות. אולי מישהו צריך לספר את זה לחברים הדתיים שלנו שרוצים ללכת אחורה. אז אם אפשר היה להיפטר מהעבדות כמעט לגמרי, אולי אפשר ללכת גם צעדים אחרים יותר רחוק ממה שקיבלו. וזה מוטיב אופטימי מאוד שאסור לשכוח. אני רק רוצה להוסיף עוד משהו קטן. בבקשה. אבנר, משהו קטן, מושג נוסף שנשחק לדעתי לחלוטין, ואני אומר את זה בתור אחד, שגם היועץ לביטחון לאומי וגם ניסה להתמודד עם הסוגיה הזאת, נקרא מצב סיום. מצב סיום, אם אני מדבר רגע על מדינת ישראל, יש לזה מה שנקרא דירקטיבה מדינית, זה בדרך כלל ראש ממשלה ושר ביטחון, שהם מנחים את הצבא למצב הסיום שהם היו רוצים בו. והוא אמור, המטכ"ל, אלה היחסים, גרשון, תתקן אותי אם אני טועה במשהו, אבל התעסקתי עם זה די הרבה, משני הצדדים אגב, אמור לבוא ולהגיד, אוקיי, אני יכול להשיג את המצב הסיום הזה, זה ייקח ככה וככה ימים, יהיו לי אולי אפילו ככה וככה הרוגים, וקדימה הפועל, או אני לא יכול להשיג אותו, את מצב הסיום הזה. מה שאני רוצה להגיד, שהיום כבר אי אפשר להגדיר מצב סיום. לא בהקשר הגרעיני, ולא בהקשר של גרילה וטרור. זה ממש קשה להגדיר מצב סיום. אם אני מסכים איתך, אני יכול לדבר על זה. לא, לא, זה מושג טעון בעיות. אז אני אומר, אם הגענו כבר למצב שאפילו אני לא יכול להגדיר מצב סיום, אני לא מסוגל לתת, הדרג המדיני כבר לא יכול לתת דירקטיבה הגיונית או ברורה, או אפשר לפרש אותה באופן מדויק, אז יש פה משהו חדש ששיבש את כל המושגים שלנו, ואני חושב שהדיון המשפטי כאן הוא ממש קריטי, הוא שחקן מאוד ראשי פה, מה שלא היה פעם. חיים, אולי תמחיש לקהל את בעיית מצב הסיום ממלחמת לבנון השנייה, ואיך היית מעורב בזה? אוקיי, זה באמת סיפור מעניין. אני הייתי מילואימניק, אבל לא הייתי פעיל. הייתי בעצם במילואים קצת. היה ראש ממשלה אז שנקראו לו אהוד אולמרט. הוא שלח לי כל מיני שליחים וזה, אבל ביום האחרון, זה לא היה ממש היום האחרון, זה היום האחרון שביום שבלילה שלו ישראל חתמה להסכם הפסקת האש במועצת הביטחון, כלומר ציפי לבני הייתה שרת החוץ, היא הייתה שם, אנחנו היינו אצלו בבית, כלומר הוא הזמין אותי לבוא אליו הביתה ולהגיד לו, הוא ביקש שאני אגיד לו מה אני חושב. אני מדבר על 2006, ואמרתי לו אני לא בא לבד.
הרב שאל אותי, למה אתה לא בא לבד? אמרתי, אני יודע, אני אבוא לבד, אחרי חצי שעה אני אלך, יבוא מישהו אחר, יפוך הכל. אז אני מביא כמה חבר'ה. את מי אתה מביא? הוא שאל אותי, אמרתי, אני מביא את אמיר המלווין, את דידי הארי, ובטיפשותי אמרתי, גם אורי סגי שלא בא כמובן, בגלל שהוא ואמיר המלווין לא יכולים לשבת אותו חדר בלי שהוא עיריות. אני לא ידעתי זה, אבל הוא לא בא. אמיר המלווין תמיד אמר לי, הוא לא יבוא, הוא לא יבוא. אני אומר לך שהוא לא יבוא. להגדיר מצב סיום, זה היה ממש קשה. כלומר, אנחנו, אני מדבר על 2006, כן? לבנון, חיזבאללה, יום שישי, זה היה פחות או יותר אחרי שלושה שבועות של לחימה, ישראל מאיימת להיכנס עם שלוש אוגדות פנימה, מאיימת, והחיזבאללה, הנציג החיזבאללה, שהוא בעצם עם אקדח מול הראש של האיש, של הלבנוני, שאמור לבקש הפסקת אש, אומר לו, לא, עוד לא, עוד לא, עוד לא, עוד לא הפסקת אש, ואז כמובן התרגיל הזה של איום בכניסה פנימה, הביא אותם למצב בסופו של דבר, למה שנקרא להפסקה ולחתימה על הפסקת אש, תוך 60 שעות מלי זה היה, למרות שאנחנו דרשנו שזה ייפסק מיד. מה אני רוצה לומר? אף אחד לא הבין מה אנחנו רוצים להשיג. אני חושב שגם הם לא כך הבינו מה הם רוצים להשיג. הם גם התחרטו, אני אחר נאומים של נסראללה, מה התנפלתם עלינו? כולה, חטפנו לכם שני אנשים, אתם עושים כזה בלגן. באופן עקרוני, אם אני מסתכל כל הספבים, מצב הסיום הוא מאופל. אתה לא, לדירקטיבה המדינית, מאוד קשה לבוא ולהגיד, אני רוצה ניצחון. אין מושג כזה. אומרים מקסימום, נייצר הרתעה, כלומר, לתחזק את ההרתעה, לתת להם איזושהי מכה, כדי שלא יעיזו עוד פעם, מי יודע מה, מחר בבוקר. דברים מאופלים לחלוטין, ואז המלחמה מתגלגלת, אף אחד לא... והיא נעצרת באיזשהו מקום, בדרך כלל, לא בדרך כלל, תמיד, במועצת הביטחון על השולחן. וזה עולם חדש, שאני מוכרח לומר, אני יודע שהרבה מדברים עליו, גרשון, אתה גם מכיר את הדיונים במתכ"ל, אני... מושגים חדשים, כן. אוקיי, אני רוצה, כיוון, גרשון, אני כבר נותן לך את זכות הדיבור, כיוון שזמננו מאוד קצר, אנחנו בשמונה וחצי, זה פשוט יורד הדבר הזה, אז אני מציע את הדבר הבא. קודם, אם ישנם שאלות מהקהל, יש מישהו שרוצה לשאול שאלה? אז זה הרגע, בבקשה. אני רוצה להזכיר בשתי מילים, רק את סברה ושקילה. אוקיי. טוב, אז אם כך, אני אשאל שאלה שאני חושב שהיא הולכת לכיוון של הערות שגרשון העיר קודם, וזה אולי גם שהוא מתכוון להגיד. נדמה לי שהסילבר ליינינג של הפיריודיזציה שלכם, זה למעשה מין תנועת מטוטלת כזו, בין מלחמה כספקטיקל, כסוג של מיצג תרבותי, לבין מלחמה כמכונה משומנת ויעילה שהיא מכונה תעשייתית. בישראל יש רמטכ"ל שהוא כבר לא חדש, אביב כוכבי, שהציג חזון חדש לצה"ל, והכותרת של החזון הזה, אי-יעילות וקטלניות. האם זה מתכתב עם העידן החדש של המלחמה הזו שאתם מתארים על התודעה האזרחית, וכמובן זה פתוח לכל המשתתפים, לפרופסור אגסי, לדוקטור חיים מסה, לאלוף גרשון הכהן, וכמובן לפרופסור עמיחי כהן. בבקשה. גרשון, אולי אתה? כן, תראה, אני עושה בזה הרבה, אני גם מנהל עכשיו את התרגילים, כולל השתתפתי בתרגיל האחרון. אני חושב שלרמטכ"ל יש פער ביכולת להפנים את מה שאגסי וחיים אסה שמו כאן, וזה קשור בין היתר בהבנה, או באי-הבנה, שמלחמה איננה תהליך ליניארי, שיש לו סוף שניתן להביא אותו כידוע מראש. רעיון ההתהוות הוא רעיון שקטגורית אומר
יקרה משהו שהוא לא ניתן לשליטה, לא עניין שלא פניתי למומחה המתאים ולמחשב המתאים, אם אני ניתוח המתאים של הביג דאטה כדי את התוצאה. זאת אומרת, גם אלוהים לא יודע את התוצאה. זאת אומרת, התפיסה שהיא לא דטרמיניסטית ואומרת שמתחיל משהו, זה יוצא משליטה. בעיניי זאת ההגדרה של מלחמה. אירוע שבהגדרתו יוצא משליטת המתכננים. עכשיו, זה גם הדיון על מצב הסיום. כמובן, לשים איזה שהם תרחישים של איך הוא הערוץ שהיא תסתיים ואיך מגיעים לשם, אבל ההבדל הגדול בין המערב ובין רוסיה, שהיא אסיאתית, פוטין אומנם בלונדיני ועיניים כחולות, אבל הוא אסיאת, ובן גוריון היה אסיאת, ולא נאור כמו בן גוריון, אין כמו ג'בוטינסקי, ואני עם בן גוריון. יש ברעיון הנאורות והרציונליות משהו שמסרב לראות את המלחמה כאירוע שבהגדרת משליטה, כמו כלכלה שיוצאת משליטה, קריסת לימן ברזרס לפי מומחים מודרניים, זה רק כי כמה מומחים בלימן ברזרס לא עשו את מה שלימדו אותם במדע הכלכלה. ואני אומר לא, זה העניין שבהגדרתו יכול לצאת משליטה. מה שזה אומר, אם נסתכלים נגיד על טענת ציפי לבני, שהייתה שרת החוץ והבאת הסכם 1701, היא אומרת, אני כבר הבאתי הסכם, היציאה לפעולה הייתה מיותרת. הטענה שלי, אומרת, אם לא היינו יוצאים, גם אם היה הסכם 1701, ממשותו לא היה דומה למה שהתממש מאז המלחמה. כי בפעולה, במוכנות שלנו להיהרג ולהרוג, ולמיד את חיזבאללה במצב שהוא היה כמעט על סף קריסה והוא הבין פוטנציאל, יש משהו שיוצר את אותו דבר שאתה כביכול יודע אותו תיאורטית ואתה לא מסוגל להפנים אותו. ומבחינה זאת, אביב כוכבי שם יכולות חדשות שנובעות מניתוח הבעיה, ניתוח האסטרטגיה של חיזבאללה ושל איראן, שאנחנו עלולים להגיע למה שעשו האיראנים לסדאם חוסיין. משכו מלחמה של שבועיים לשמונה שנים. ויש ביכולתם לעשות את זה. והניתוח של חיים אסף ושל יוסף אגסי בנוי על זה שכל עוד המלחמה אינה נראית עם הגדרה ברורה ופשוטה של תגיע לברלין, אז סיום המלחמה הוא עניין פתוח, הוא תלוי התקרבות. האירוע של תגיע לברלין ב-1945 הוא האנומליה. לפני כן היו אירועים כאלה ולא אחרי כן יכולים להיות אירועים כאלה. ומבחינה זאת, כל מי שבא בטענות הדרג מדיני שלא מגדיר מספיק טוב את המטרה, לא מבין שמלחמה היא איננה פעולה הנדסית של פרויקט רכבות. אירוע בהתהוות, ואני רק אסכם בדבר אחד פשוט, והזוהר מבין את זה, ולכן יהודים אשכנזים מתקשים עם עולם הקבלה. אברהם יצא למלחמה במלכים, ארבעה מלכים שהיו מעצמה אזורית, וניצחו חמישה מלכים. ושואל הזוהר, מאיפה האומץ? הרי לא סומכים על הנס, איך הוא מעז? ואומר רבי יהודה, הוא באמת לא העז. הוא הלך עם כסף לפדות את לוט שנפל בשבי. אבל העיר על השכינה את פניה, והבין שהוא יכול להילחם איתם. במילים שלי, הוא יצר את החיכוך, רדף אחריהם, במקרה הגיע לחניון כשהם יושבים בדן, ונמצאים בחניון לילה, ונוצרו תנאים חדשים. זאת אומרת, הוא בא עם תוכנית אחת, עם מצב סיום אחד, ונוצרו תנאים למשהו אחר. זאת התפיסה הבסיסית של האסיאתים, ואני אסיאת. ובן גוריון היה אנחנו מנהלת מלחמת העצמאות. יופי, פנטסטי. הוא לא יודע בתחילת המלחמה איך היא מסתיימת. יופי, גרשון, זה פנטסטי, מלא ציוריות ויצירתיות. תודה רבה. הדוברים האחרים, אתם רוצים אולי להגיב על החזון של הרמטכ"ל, יעילות וקטלניות? אני רק רוצה להזכיר שהיה עוד מקרה של שינוי טקטיקה ברגע האחרון, וזה הפגישה של יעקב ועשיו, שיעקב התכונן למלחמה ועשיו פשוט נטרל אותה. אני מוכן להתייחס, אבל אני מוכרח לומר, אני מוכן להתייחס לקטע של אביב בקצרה, אבל אני מוכרח לומר שהקטע המשפטי מאוד מדליק אותי, ואני מאוד אשמח אם נמשיך לדון בדבר הזה, כי אני חושב שהוא מרתק, ויכול להיות ש...
הסתכלות על העניינים האלה מכיוונים שונים יכול להביא למשהו חדשני ומעניין. לכן אני, איך אומרים, זורק לכם את הכפפה. איך אומרים, אני לרשותכם. אני מעריך שגם פרופסור אגסי, אני גם בטוח שגרשון. לגבי, אוקיי, זאת אומרת, אני לא יודע אם הכפפה הורמה או לא, אבל אתם תגידו לי כבר, אני חושב שזה מאוד חשוב להתחיל להרים את הדבר הזה, ואפילו יכול להיות תרומה גדולה מאוד של הספר. חיים, חמש דקות, אנחנו מתנתקים. חזון כוכבי, לאור הספר שלכם. יש לו חזון שמבוסס על מושג שנקרא ניצחון, וזה מספיק מבחינתי כדי שאני לא אוהב אותו. את המושג הזה. אני לא חושב שאתה יכול לנצח אידיאולוגיה, אתה לא יכול לנצח תפיסה פוליטית, בטח לא דתית. אתה יכול להקות פה, אתה יכול לעשות בו כל מיני דברים כאלה. אלה מושגים לדעתי מאוד בעייתיים, ואני לא רוצה להרחיב יותר מדי את הביקורת שלי עליו, מאוד מאוד מסמפת אביב קאר, אבל יכול להיות שהמושגים האלה הם מושגים שהוא נדרש אליהם בגלל סיבות של מנהיגות או להדליק את ה... אני לא יודע, גרשון יודע יותר טוב ממני. הוא חבר במטכ"ל, הוא עושה את התרגילים השנתיים. בוא נגיד שזה אירוע לסמינר אחר. אני רוצה לסיים בציטטה מבן פרנקלין. אין מלחמה טובה ואין שלום רע. יופי. טוב, אז אם באקורד הסיום הזה, אני רוצה להודות למשתתפים על דיון פורה, מרתק, עמוק, מרחיב אופקים. אני גם רוצה להודות לכל התלמידים שהיו פה בקהל וגילו עניין כזה או אחר, ותודה רבה לכולם, אנחנו הקלטנו את זה ונוכל לשלוח לכם בהמשך לינק כדי שתוכלו להפיץ את זה הלאה. אז תודה רבה ולילה טוב לכולם. תודה רבה. תודה רבה. ביי, תודה רבה.